שלום, היום אני רוצה לדבר על מוצרי חלב עקב חג השבועות, ואני רוצה להתחיל לדבר על מוצרי חלב מחלב פרה, למה הם לא מתאימים לנו. בשנים האחרונות נעשו המון מחקרים בנושא הזה של מוצרי חלב. אני אתן שלוש סיבות למה לא מוצרי חלב, כמובן שיש עוד ועוד סיבות, אבל את העיקריות. סיבה ראשונה, מוצרי חלב אכן עתירים בסידן, אבל הסידן שלהם לא נספג כי הם חומציים ולמעשה גורמים לפירוק סידן מהעצם. עשו מחקר על שני סוגי אוכלוסיות, אוכלוסייה שצורכת מוצרי חלב באופן יומיומי ואוכלוסייה שצורכת מעט מאוד מוצרי חלב, ובריחת הסידן דווקא הייתה מואצת אצל החברה שאכלה מוצרי חלב באופן יומיומי. מספר 2, עשו מחקר שוב פעם על שני סוגי אוכלוסייה וראו שהאוכלוסייה שצורכת באופן קבוע מוצרי חלב יש לה 30% יותר סרטנים הורמונליים מאוכלוסייה שבקושי צורכת מוצרי חלב. הדבר השלישי זה הורמון הגדילה LGF1 שיש בחלב כדי לגרום לעגל לגדול. הורמון זה גם יכול להאיץ תאי סרטן להתפתח. אז השאלה שנשאלת היא מה במקום מוצרי חלב. אז אני ממליצה על גבינות טבעוניות משקדים, מקשיו וכמובן מסויה מטופו, שהיום הוא נחשב לחלבון הכי איכותי שיש. אפשר גם לצרוך מעט גבינות עזים אורגניות, ואז בחג השבועות אפשר לעשות חצי גבינות טבעוניות, חצי גבינות עזים, ענין וטעים ובריא. אז שיהיה לכם חג שבועות שמח.